שלום לכם. אמרת ויקרא, אמרת קורבנות. ספר ויקרא, אותו אנחנו פותחים עכשיו, אוטומטית לוקח אותנו לסוגיית הקורבנות, והאמת היא שסוגיית הקורבנות מעוררת כמה וכמה תגובות בו זמנית. מצד אחד, סקרנות גדולה. מה היה שם? איך זה התנהל? מה היו הקורבנות? מי הקריב אותם? מה זה יצר? מצד שני, אולי גם אוטומטית, במקביל, מעין רתיעה מסוימת. אנחנו קורבנות, למה? למה זה טוב? מה זה נותן? למי זה נותן? דומה לי שהיחס לקורבנות אז והיום אמביוולנטי משהו. קדושה מצד אחד ורתיעה אולי טבעית מצד שני, אבל זה ספר ויקרא וגם את זה צריך ללמוד, הרב דוקטור בני לאו. כשאומרים את המילה קורבנות, אוטומטית אני חש, ואני לא יודע אם גם אתה חש ככה, איזה דו-כיווניות בעניין הזה. מאוד געגוע, מאוד רצון לדעת מה קרה ואיך היה, וזה אווירה גדולה עם איזה ריחות מיוחדים, ורתיעה, מה באמת קרה שם עם הקורבנות? מי הביא מה? למה הביאו? מה זה עשה לאנשים? למה זה חלק חיוני מעבודת בית המקדש? קודם כל צריך להגיד משהו על המילה. כשאתה אומר קורבן, רק התחלת את הפתיח ואמרת קורבנות, השפה הישראלית לקחה את המילה קורבנות למקומות של קורבנות תאונות הדרכים, למשל, או קורבנות של חיילים, של מלחמות. המילה, נכון, המילה קורבן הפכה להיות למין מישהו שמשלם מחיר על משהו. זאת משמעות הישראלית של המילה קורבן. וזה בוודאי לא המשמעות המילולית, האטימולוגית, בעומק שלה, של התורה, כי התורה מתקרבן קורבן כמעט ההפך, הייתי אומר, מישהו שדרכו אתה מתקרב. זאת אומרת, זה יוצר איזושהי השתוקקות לקרבה. Okay. קורבן במובן של להתקרב. Mm. אז זה קודם כל, עוד מעט נדבר על זה, על הקורבן הישראלי ועל הקורבן המקראי ומה הקשר בין שניהם. עוד רגע, אבל עכשיו לשאלתך, השאלה של הקורבנות, מה זה עושה לנו, אני אעשה לך משהו שאני ככה מתקשה בו ובכל זאת אני אעשה אותו. ביום שישי שעבר, ממש כבר היינו אחרי הצילום של התוכנית הקודמת, ראיתי תמונות בעיתון של המוני בית ישראל, אנשים טובים באמצע הדרך, עומדים בתור אין קץ לפתיחת רשת החנות הראשונה של H&M. עומדים, לפי מה שדווח בתקשורת, כ-30,000 איש, עומדים לרגע שיפתחו הדלתות, בשביל לזכות לקנות חולצה, לקבל שקית ניילון עם ההדפס. בחינם? עכשיו, בחינם, המשמעות חינם היא שאלה מעניינת, כי הם שילמו על זה בוודאי מחיר הגון, אבל הייתה משהו בתודעה של 30,000 האנשים האלה שאמרו, אני חייב להיות שם. אם אני לא יהיה שם, משהו יחסר בי. ואני ניסיתי, אתה יודע, אני אוהב לסנגר, אני יודע גם לקטרג, אבל אני מסתכל לתמונה, התגובה הראשונה היא אומרת, וואו, מה קורה? מה זה עם אחר? אני לא מכיר אותם, אני מסתכל לתמונה, אני לא מכיר אחד שם. אבל הצד השני אומר, אלה אנשים, אלה אחים שלי, אלה בני העם שלי, הם עומדים בתור בהמונים, המונים, המונים. מה זה? מה חסר להם? איך H&M שייך לקורבנות? אז עכשיו אני רוצה לנסות בדיוק לענות על השאלה הזאת. עכשיו תעשה רגע מה שנקרא, תמזער רגע את התמונה הזאת של H&M והתמונה והתור הארוך הזה. וכך עכשיו תמונה אחרת, בסדר? אני שם אותך עכשיו על תמונה של תור ארוך ארוך. בוא נזרוק את המספר 30,000 איש. עומדים בשערי בית המקדש. ועומדים ודוחפים. לא שמעתי, אמרת להבדיל, לא אמרת להבדיל, לא שמעתי. עוד לא. אותם 30,000 איש, אותם אנשים, אותם גברים. מה, יצאו עם שקית עם כבס? אותם נשים. עומדים בתור לשערי בית המקדש. עומד בצד איש שקוראים לו ירמיהו הנביא. וירמיהו מסתכל עליהם ואומר, תגידו, מה אתם עושים פה? מה אתם דוחפים? בשביל מה אתם באים? מה הקטע שלכם? מה עושה לכם הקורבן? ואז האנשים האלה מסתכלים ואומרים, כולם פה, אני חייב להיות פה. יש משהו בקצב הזה של העם שאומר, אם אני לא אהיה, אני אחמיץ משהו. התחושה הזאת שאנחנו עושים משהו שהוא שייך, שהוא שייכות, שהוא קוליות של עדר, שכולנו הולכים ואני חלק מן העדר. עכשיו זאת שאלה, כמובן, עכשיו נגיע ללהבדיל הזה. אתה רואה שתי תמונות, אחת שהולכים לקנות ברשת חדשה שפרצה לשערי מדינת ישראל ראשית צמיחת גאולתנו, ואתה רואה מהצד השני איזשהו שיטפון של בית המקדש שהולכים למסור כבשים ואילים ושברים, ואני לא יודע מה, באים למסור לבית המקדש. ואומר ירמיהו הנביא, אתם לא מבינים, זה אותו דבר. מפחיד. ירמיהו אומר, תעצרו רגע. כי זה אותו מספר, כי זה אותו טרנד. שזה חסר את הכוונה.
חסר את המהות, חסר את הרצון, חסר את התודעה בשביל מה כל התור הזה. אבל עם כל הכבוד, כשאדם הולך לקנות, באמת פעולה טכנית לחלוטין, לשים החולצה בתוך שקית. כשאדם הולך לבית המקדש, הוא הולך כדי להתחבר אל הקודש, אל האינסוף, אל הנצחי. אתה כבר מכניס עוד מרכיב. אתה אומר לירמיהו, תעצור, אני מבטיח לך שכל התור הארוך הזה שדוחף ומתקוטט בקטור לבית המקדש, הם כולם עם רצון דתי, רצון של התקרבות והשתוקקות. ואומר לך ירמיהו, חמודי, אני מכיר אותך לא פחות, אותם לא פחות טוב ממך, ואני אומר לך שיש טרנד, יש תודעה של טרנד, שהולכים עם עדר, הולכים עם קצב, ואני מזהיר אותך, אל תיתן יד לכל מיני שיטפונות חברתיים כאלה, תכוון אותם בצורה יותר מסוננת, יותר מאופקת, יותר מהלכת, כדי שהקורבן יהיה בעל ערך. אבל ירמיהו, אני רק רוצה להוציא מטעות, גם ישעיהו, גם ירמיהו, רוב הנביאים יצאו נגד העדר הזה שמקריב קורבנות. ובאו כל מיני אנשים, בעיקר בהשפעה של הנצרות, של התיאולוגיה הנוצרית, באו ואמרו, הנביאים הם נגד קורבנות. זה לא נכון. הנביאים הם לא נגד קורבנות, כי הקורבן זה דרך עבודה. הרמב״ם מכנה את זה הכוונה השנייה, שתכף אני אברר מה זה אומר. אבל גם הרמב״ם לא נגד הקורבנות. בוודאי לא הנביאים הם אינם נגד קורבנות. הם נגד איזשהו מעשה שהוא מעשה חברתי חיצוני. ולכן, כשאתה אומר מה הקשר בין התור הזה של ה-30 אלף פה וה-30 אלף פה, אני אומר, אל תלך סתם כאיזשהו עדר חסר כוונה. המשמעות של המעשים שלך צריכים להיות בעל ערך, צריכים להיות בעל תוכן, לרצונו, לעמוד לפני השם. מצד שני, אבל אתה יודע, אומרים, מיליון סינים או מיליארד סינים לא טועים. אם עשרות אלפי אנשים הולכים, ניתן קרדיט לאנשים שהם לא כולם אדיוטות גמורים שאפשר לשתות בהם, אם זה מה שמעניין אותם, שם הם נמצאים. נכון. עכשיו, אני קודם כל, אני רוצה להיזהר מהדבר הזה. המיליון סינים לא טועים, הוא יכול להוביל אותנו למקומות מאוד מאוד בעייתיים, בקטע השיווקי, בקטע של יצירת מה שנקרא שיווק המונים. שיווק המונים או תרבות של תצרוכת המונים מביאה הרבה פעמים לאיזשהו טשטוש הדעת. אנחנו, נדמה לי, מכוונים על ידי התורה לאתה חונן לאדם דעת. אתה חונן לאדם דעת זה אומר שיקול דעת, זה אומר שיפוט, זה אומר ביקורת. וגם אם אני נמצא בפתיחה לספר ויקרא, ובוא נעשה רגע כניסה לספר, ספר ויקרא, ספר ויקרא הוא ספר שפונה לאדם. אדם כי יקריב מכם. אתה יודע, כל כך הרבה רגילים לדבר על עם, מדברים על המון. עכשיו ספר ויקרא מתחיל עם א' קטנה, שזה כל כך יפה, תכף גם בזה נטפל, ויקרא עם א' קטנה, והוא אומר אדם. אדם כי יקריב מכם קורבן. אדם יקריב קורבן. אנחנו עוזבים את התמונה של ההמונים והולכים אליך ואליי, אל הצופה האחד, ואומר, מה אתה רוצה? בוא נדבר אליך. אז האלף הקטנה שעליה בנו הרבה הרבה טילים של רעיונות, נתמקד בה לרגע. אתה יודע, המילה היא וו, יוד, קוף, ריש, אלף. ריש א', האלף נסתרת, האלף ממוזערת, שזה אומר ויקר עם א', וכאן כל הפרשנים, רש"י שבנוי על המדרש, אומר שימו עיניכם על ההבדל, ההבדל בין המקרה לבין הקריאה, ההבדל בין המקרה לבין הכוונה. כשאתה חי במקרה, אז הלכת לפה, הלכת לשם, הכל במקרה. כשאתה שם את האלף הקטנה, עליה בנוי כל ההבדל. אתה חי בכוונה, אתה חי בתודעה. קוראים לך, אז אתה הולך. אתה לא הולך בגלל שכולם הולכים, אתה הולך כי אתה מכוונן מטרה. ואז נכנסת פרשת ויקרא. פרשת ויקרא אומרת לך, אבי, אני רוצה להתקרב. אני רוצה לשפר את מעשיי. אני רוצה, אני אגיד רק שני משפטים. הפרשה בגדול, אני אומר ככה, במקרו, מרחוק, מחולקת לשני עניינים. אחד, אדם נמצא במצב ניטרלי והוא אומר, אני רוצה להתקרב יותר. זה נקרא עולם העולה, עולם הנדבה. אני רוצה להתנדב, אני רוצה להיות במקום יותר גבוה. והמקום השני, שזה הפרק השני, עוסק בעניינים של חטאת. שזה אומר, אני במינוס, אני נמצא באיזשהו הסתר, אני נמצא באיזשהו קלקול, ועכשיו אני רוצה לתקן את עצמי להיות במצב ניטרלי. זוהי פרשת ויקרא. בוא נעשה תרגיל קטן, אמיתי. אני עכשיו בבית המקדש, יהודי פשוט, באתי ממודיעין או מאחד הכפרים ליד ירושלים, יהודי פשוט, מאמין פשוט, לקחתי את הכבשה, צריך להקריב קורבן. אני בא עכשיו לבית המקדש, פוגש אותך בשערי ירושלים, אומר לך, כבוד הרב, אמור לי להקריב קורבן, תגיד לי את האמת. מה אני צריך לעשות, מה אני צריך להרגיש, מה עכשיו
למה הביאו אותי לפה? מה אני צריך לעבור עליי בזמן הקרבת הקורבן? אני מבין מה עובר עליי בתפילות יום כיפור. אני מבין מה עובר עליי כשאני עושה פעולה חברתית מסוימת. מה אני צריך